בתוך עצמי, שכנראה יש לי איזשהו אישיו שקשור לאיך שאני מתייחס למאמצים בחיים שלי. יש לך אישיו אנושי דרך אגב. אוקיי. עוד לא פגשתי אחד שאין לו את האישיו הזה, ואין אחד שאין לו את האישיו הזה. לכולם יש את האישיו הזה. כן, אבל באופן יחסי... אני מה שחידדתי לך זה משהו אחר. אתה אמרת, אני לא אחראי. כן. מספיק אחראי. עכשיו, אתה ראית רק צד אחד של המטבע. כן. ביחס למה שאתה לא משיג, אתה לא אחראי. כן. אבל ביחס למה שאתה משיג מכך שאתה לא מתאמץ, ביחס לכך אתה מאוד אחראי. כן. אתה מאוד אחראי לבריאות שלך. אתה מאוד אחראי לנוחות שלך. אתה מאוד אחראי לזה לניצול הזמן האפקטיבי, מבחינת הנאה. כן. תלוי, מה אתה מגדיר כמטרה? בדיוק. עכשיו, אחד הדברים שאני חושב שרימיתי את עצמי, שיקרתי את עצמי בחיים שלי, זה שאני למדתי שברגע שאני מבטל את הרצון שלי, ברגע שאני מוותר על מטרות, אני משיג את הנוחות. איזשהו סוג של נוחות יותר מהר, ואז אני לא צריך להתאמץ. אבל זה לא אמת, כי הרצון לא מתבטל, אתה רק מדחיק אותו. נכון. זה כמו לתת את האבק מתחת לשטיח, ואז בסוף אתה כבר לא יכול לדרוך על השטיח. כן. נכון. טוב. אז מה אתה אומר? מה אתה מציע? מה שאני מציע זה שאני צריך לשקול לבדוק מחדש את הנושא של התאמצות. הנה, בוא נבדוק עכשיו. אתה מוכן להתאמץ? אתה, מה אנחנו בודקים? בוא, מה זה אומר עבורך מאמץ? מה אנחנו בודקים בעצם? אני לדוגמה יודע לאיפה זה הוביל בסוף. בסוף הוא יגלה שזה לא מושלם, ואז הוא יגיד אני רוצה מושלם, ואז הוא יתחיל להגיע באופן מסודר. ככה זה עובד. אז קדימה. בסדר. כאילו בסוף זה מוביל לשם, בסוף זה מוביל לצומת, נכון, תמיד יש חיסורים ויתרון, ולהתאמץ את זה, אוקיי, אבל אני רוצה מושלם, אין מושלם, מה עושים? מתקשרים אל יד, יקבע פגישה. ככה זה עובד. זה מהלך, זה כאילו סגור, אתה כאילו בכל מקרה בסוף צריך להתקשר לקבע פגישה, השאלה מתי. זה שחמט. אין לך הרבה ברירות, החיים לא מושלמים. ולא משנה מה תעשה, אם תתאמץ, או אם לא תתאמץ, או אם כן תתאמץ, אם תתאמץ חצי, אם תתאמץ שלושת רבעי, או אם תשיג, או אם לא תשיג, או אם יש או אין, זה לא משנה, זה לא מושלם. כן. אתה תמיד תקטר על משהו, אם תתאמץ, אם תתאמץ, למה התאמצתי, אם לא תתאמץ, למה לא התאמצתי, אם יהיה לי, למה יש לי, אם יהיה לי... להתאמץ, הדבר הראשון שתמיד אני יורד על עצמי, זה למה לא עשיתי את זה עד עכשיו. זאת אומרת, ברגע שאני... בכיוון... הנה, עוד יותר גרוע, אתה כבר מתאמץ, אבל למה לא עשיתי את זה עכשיו, כבר עדיף אולי... מה אתה רוצה לסיים? בסדר, נכון, הנה, זה מחשבה מעניינת. במקום להגיד כל הכבוד שעשיתי, למה עשיתי עד עכשיו. נכון. נכון. היה אחד שהתאבד, למה הוא התאבד? מה, למה לא עשיתי את זה עד עכשיו? מה הקטע כזה? אוקיי. רגע, אז מה יש לנו תוכנית עבודה כרגע? יש משהו מהותי פה בחיים, ביכולת לתמרן בין זה שבכל דבר יש חיסרון. מאמץ יש לו... מאיפה נובע מאמץ? מאמץ נובע מזה שאתה רוצה לשנות. כן. למה אתה רוצה לשנות? כי זה לא מושלם. ולמה אתה לא רוצה לשנות? כי גם לשנות זה לא מושלם. אם היית יודע שאם אתה מתאמץ, זה מושלם. כן. שרה היית מתאמץ. אם היית יודע שאם אתה עכשיו מתאמץ, הולך לחדר כושר, חיים שכניים מושלמים. דבש. אתה שרה רץ לחדר כושר. אבל אתה יודע שגם אחרי חדר כושר הם יהיו מושלמים. למה? כי אז אתה תצטרך... כי אז אתה לא תוכל לאכול מה שאתה רוצה, ותצטרך להמשיך להגיע לחדר כושר. אתה אומר, איזה חיים אלה? מה, אני לא יכול לאכול מה שאני רוצה וצריך להזיע כל יום? מה נסגר? זאת אומרת, בשביל מה? אם בכל מקרה יהיה לי רע גם אחר כך, אז אני כמו רע שלו עכשיו בלי להתאמץ. זה רצון. בוא נגיד שאתה אומר, אני רוצה, אני חושב אומר לצבא, אתה רוצה להיות נגיד, כמה קילו פחות? שבע. שבע. אני אומר לך 6.5 מספיק. אבל אתה צריך להוסיף עוד קילו. אוקיי, 7. עכשיו בוא נראה. להיות 7 קילו פחות, אתה לא רק רוצה להיות 7 קילו פחות, אם הייתי אומר לך, אני נותן לך עכשיו 7 קילו פחות, מחר בבוקר אתה חוזר בפעם המשקל, אז היית מתאמץ בשביל יום אחד? לא צריך, נכון? אתה לא רק רוצה להיות, לרדת 7 קילו, אתה גם רוצה לשמור על 7 קילו פחות. עכשיו בוא נגיד שולך לחדר כושר, ואתה 7 קילו פחות. עכשיו עד כאן זה המשימה הקלה. עכשיו השאלה היא, זה איך מתחזקים, איך משמרים את המצב הקיים? לא חשבתי על זה. אז תתחיל לחשוב על זה. כן.
לא, אתה חשבת את זה בתת מודע שלך, כי יש לך כבר ניסיון בדברים האלה, אתה לא חדש בתחום. כן. עכשיו, איך משמרים? או שלא אוכלים מה שלא צריך לאכול, או שממשיכים להגיע לחדר כושר. כן. זאת אומרת, איך שהוא יהיה לך... או שיהיה לך רע מזה שאתה צריך להתאמץ על המכשיר, או שיהיה לך רע מזה שאתה לא יכול לאכול מה שאתה רוצה. זאת אומרת, אם בכל מקרה, גם אחרי שאני אשיג את מה שאני רוצה יהיה לי רע, בשביל מה להתאמץ? מה הבנת? הבנתי שגם בתוך המאמץ עצמו יש חיסרון. ושחלק, בחלק מהמטרות שאני מנסה... לא בתוך המאמץ, גם אחרי השגת המאמץ. גם אחרי השגת. מה שרציתי עכשיו לומר, שבהשגת חלק מהמטרות שיש לי, מה אתה? לא רציתי לזה. אז? רציתי לחזור, אותו דבר. לא, אז תחזור, אז מה תחזור? אני פשוט אוהב לשמוע את זה. קשה לי לחכות לבית לראות אחר כך את הוידאו, אז אני כאילו אומר, תחזור אתה שאני אהיה... בסדר, אני אומר שפשוט מה שהבנתי, שלפחות בהשגת חלק מהמטרות, שגם אחר שאני אשיג את המטרה, זה עדיין לא מושלם, עדיין יהיה איזשהו משהו שעדיין יגרום לי להישאר באי נוחות, או יסביר... לא רק שזה לא יהיה מושלם, זה לא יהיה מושלם בגלל שלא תהיה איפה שאתה עכשיו. זה לא רק שאחרי שנשים... אני לא אהיה מבסוט, זה לא ייתן לי איזשהו סוג של הנאה, זה ייתן לך, אבל תגיד לי, למה היום אתה שבע קילו יותר? איך הגעת לזה? פשוט אכלת יותר. הזנחה. זה לא הזנחה. מה יש עכשיו הזנחה? טיפוח. את מה טיפחת בזה? כרס. לדוגמה, נגיד שחבורת משוגעים, אני אתן לך דוגמה. נגיד שחבורת משוגעים מתקשרים אליך ב-12 בלילה, אתה רוצה לבוא לאכול המבורגר? בכיף. אז אתה מטפח את קשרי החברה שלך. נכון. אתה מטפח. עכשיו, אם אתה והטיפוח זה שטיפחת דבר אחד, אז הזנחת את הדבר השני. עכשיו, אם נגיד אתה יורד עכשיו 7 קילו במשקל, עכשיו מתקשרים לך ב-12 בלילה, אתה רוצה לבוא לאכול המבורגר? כן. אתה צריך להחליט, מה אני מטפח? לא, מטפח זה עושה משהו. אבל אתה צריך מחר לשלם על זה, גם לשלם על הארוחה וגם לשלם בחדר כושר. לא, מגיע לאותו מקום, אבל בוחר דברים, הבחירה היא... אבל מה הוא יכול עכשיו את זה? מה הוא עושה? אז הוא אוכל את היחסים, הוא לא אוכל את ה... בקיצור מתעלל בעצמו, רואה את כולם אוכלים והוא לא אוכל. כן? מה הבעיה? טוב, תראה, את מזוכיסטית. כן, תמצא פורטובלו שם. מה הבעיה? כן? לא אוכלתי את הלך מהיבר. צמצם? מה הבעיה? לא אוכלתי את הלך. טוב, טוב. את חווית צמצום. כן. היה בא לך יותר שגיד לך, תאכלי הכל. לא הייתה לי בעיה עם הצמצום. שום בעיה? לא. כבר לא. אז איך את... בכלל? אז למה את אומרת שזה צמצום? כי בזיכרון שלי זה חוויית צמצום, אבל החוויה כבר השתנתה, היא לא... כבר לא חוויתי את החוויית צמצום, כבר הייתי בשלמות. שלמות? טוב, תראה, היא טוענת שהיא מוכרת שלמות. אז אולי תפנה אליי, תפנה לך את השלמות שלה.